שאם אתה שומע אפילו אדם גדול בתורה אומר דבר לא נכון, אם אתה שותק, אתה עובר על מדבר שקר תרחק, ואתה עובר על לא תגור מפני איש. אסור לנו לעבור בשקט מול המודעה הזאת, ולכן היום השתנתה המודעה וכתוב מצווה לפי דין תורה לכל אדם להיכנס לשטח הר הבית מפאת קדושתו, וזה מה שכתוב בתורה, את שבתותיי תשמרו ואת מקדשי תיראו, כמו שאת השבת אתם שומרים ככה גם את המקדש תיראו, ודווקא ביום שבת לבוא לבית המקדש, זאת המצווה. לשכנו תדרשו, מה זה לשכנו? השכינה נמצאת שם, לשכנו תדרשו, ובאת שמה. מי זה האיש על פני כל כדור הארץ שיכול להכחיש את דבר התורה, את דבר השם ותורתו? יש פה דבר שקר שכולנו, כל העומדים כאן, מוחים ואומרים, כולנו נוער ביחד, מדבר שקר תרחק. אני חוזר, מדבר שקר תרחק, מדבר שקר תרחק, מדבר שקר תרחק, לא תגורו מפני איש יחד.